אנחנו שמחים, אפשר להגיד אפילו נרגשים. השנה זה 10 שנים לפודקאסט רוורסים פלטפורמה, וזה כיף לסגור 10 שנים. If we have this culture of fear, of scaring, of shaming, of calling people stupid in the industry and in the internet communities, where are we even here? Well, because building things is awesome. Data engineers have seen Cthulhu. Be kind to your data engineers. And if you are a data engineer, it's okay to sometimes just be like, dear God, I have 100 garden gnomes and none of them are behaving, and just take the day off. היה כיף מאוד, חלק מהנושאים מאוד מעניינים. היה מדהים, מדהים בטיים, אני כבר לקראת סיום היום השני ונהנה מכל רגע. אני מנהלת מוצר והיה לי ממש מרתק לשמוע על דברים גם של פיתוח וגם של ה-UI UX ובאופן כללי אחלה עבודה. The conference is really great because it's techy, it's really tech oriented and there is no bullshit, it's just really tech content.